шалотка, каим желаешь, да ну лыгаме. Безелё и гек, баба яка, и радстали гео шамбе, гнем каев шарим. Thank you.
Ah!
Шамем. Эн ли силу именно цепь Таель? משימה את נשמתי, משמיעה גיגי יש בי אהבה בלי די יש בי אהבה בלי די ימים כלילות רק רוצה לא להיות והמתנה, מתנה מותנית באהבה נשמה חשוכה תן לי אותך ולא רק אם תן אהבה בלי תנים, בלי תנאים So far You see the sky, you cry, you don't know why. It's joy, it's happiness, the rainbow makes you feel high. So far, you see the sky. אולי אלבש גלימה זוהרת, תגדיל עקביי, ירחיב מימדיי, גם זה לא ישמיע אותי ודאי. ואם אקפוץ לגובה, מעבר לאופק, אולי גם זה לא יזיז להם את הדופק, מה עוד אעשה? כדי לעלות הדרך שלי, לעבוד, לעבוד, לאבד, לאיבוד. כל שביקשתי לתת הלך לאיבוד. האם אתרסק ותפזר להנחות? אותו כך ביקום ממשיך להיות. בדרך ארוכה מתישה וקסומה ולאן? אינני מקבלת אותה. אולי חשבתי קצת יותר מדי. עליי לעשות את דרכי שכחתי כמעט אני סתם סתם מהלכת על פני אדמה לא חזקה בעוצמה מתבזבזת על עוד קפה בבוקר או ללכת לסרט הבריחה מהווה עצמית גורלית כל שאבקש לקבל להתבזר באוויר המביא לא מביא להנשמה So far You see the sky You cry You don't know why Joy, it's happiness, the rainbow makes you feel high So far, you see the sky The rainbow makes you feel high High, so far You see the sky, you cry You don't know why
класс. Алиса, это бля, это мой. Шалом хаварим, а не нура эт гагайца элэхэм.
כמה מילים. קודם כל מגיע לתת לה לחיות על הערב ובקום החיים. כולכם יודעים שבתחילת שנה כשהם הגיעו לפה הם לא ידעו עברית בכלל והם דיברו כל הערב הזה בעברית וזה מטורף, אז באמת כל הכבוד. ורצינו להגיד תודה אלכס, לימינה ואני לקבוצה המדהימה שלנו, ובמיוחד למי שיצא לי לחוות איתם את השנה הזאת, אומר זה כאילו יהיה לנו סיום אחר. אוהבת אתכם מלא, כל הכבוד עליכם. אלכס, אין לי שום. אלכס, טוב, מה שלומכם? קודם כל, מחר בבוקר אני צריך לעבור עם רון באינדליה. אין לכם יותר מדי שיעורי בית. זה לא בסדר, אדון. זה היה מאוד מאוד מרגש לראות את כולכם על הבמה. לראות את כל מה שעברתם, כל מה שעשיתם בשנה הזאת. איך הגעתם לכפר בתחילת השנה ואיך אתם מסיימים את השנה הזאת. כשאני מסתכל גם עליכם, אתם משוועים ליום חמישי ב-2:45 בצהריים, מתחילים לשאול, אפשר ללכת לפנימיה, אפשר להשתחרר קצת לפני כדי להגיע הביתה, ואתם רוצים לנסוע הביתה, להיות בחדר שלכם, עם המשפחות שלכם, עם האוכל של הבית, והם נשארים פה. זה לא קל. זאת אומרת, תחשבו כל פעם שאתם יוצאים הביתה, שיש חניכים, יש תלמידים פה בכפר, שנשארים פה. עם כל הקושי שיש לכם להיות בפנימייה, להם הקושי הוא הרבה יותר גדול. ומגיע לכם מחיאות כפיים, וכולם הייתם... טוב, אז יש לנו את ההפתעה הקטנה של אלכס, אבל נרצה לו תודה רבה על המילים החשובות האלה. גם ראיתי, גם שחקתי בעיקר, בעיקר, מאוד התרגשתי, ותן עליכם הרבה הרבה מחיאות כפיים. Yeah.
רבה. שיהיה לכם הרבה בהצלחה במבחן מחר. אני אומר לכם ברמה אישית, גם דיר בלק לא תצליחו, כי אחר כך יש לי עסק עם אירנה רחמן, ש... אירנה, אמרתי להם שדיר בלק והם לא מצליחים במבחן מחר, כי אחר כך יש לי עסק איתך, כי דחיתי את הערב המרכזי בשעה. הם הצליחו. תודה רבה, חלומות. Let's go, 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 let's go